גם לסדנאות האומנים, על כל התערוכה והאירוע הזה. ואנחנו בעצם בפתיחה שונה, משונה, פתיחת זום, פתיחה בלי תערוכה, אפשר לקרוא לזה. ואנחנו באמצעים וירטואליים, אנחנו ננסה גם לתאר ויזואלית את התערוכה וגם ורבלית. אני אגיד כמה דברים באמת על איך הדבר הזה נולד. כפי שצורית הסבירה קודם, יש את הפלטפורמה הזו של קיר אמן, שבמסגרת הקיר אמן, אמני הסדנאות רשאים להזמין מישהו, מישהי להציג באותה פלטפורמה. ואני פה בסדנאות, יש לי סטודיו אולי שנה, אולי קצת יותר. וכשפנו אליי, שאלו אותי אם אני רוצה לעשות את זה, אז תקופה קצרה לפני כן פניתי לאלון בעניין אחר. עם אלון היו לי, נראה לי, שלושה גלגולים עד היום. הראשון בסביבות שנות ה-2000. 2003. כן, 2003. שהוא עצר את הארוחה בטדי, בגלריה החדשה בטדי. הוא הזמין אותי להציג שם. יחד עם מרסלו לאובר. נכון, יחד עם מרסלו לאובר. לאחר מכן, ב-2016, את הארוחת יחיד שלי ב-CCA בתל אביב, אז היה איזה ערב עיון, ואלון היה אחד הדוברים. ובעצם בגלגול הזה פניתי לאלון, באמת עוד לפני התערוכה, בגלל דברים שאני עושה בתקופה הזו, נגיד שנה שעה וחצי האחרונות, ופגשתי אותו ושוחחנו על מה שאני עושה, והוא עזר לי להתכוונן לכמה מקומות בעיקר. ובאמת כשהגיעה פנייה מהסדנות, חשבתי שיהיה לי מעניין לעבוד עם אלון, כי אמרתי לעצמי שעניין אותי איך אנשים מתעניינים בדברים כל כך דומים, אבל פועלים בצורה כל כך שונה. כי אני לא חושב שיש משהו בצורת המחשבה או צורת העבודה והחומרים שזהים בעבודות שלנו. וזה מה שעניין אותי בעצם. ואלון נענה בחיוב לעניין. ואז נפגשנו בסטודיו והתחלנו לשוחח על כמה דברים. ואני רק אומר, כי חשוב להבין את זה ברמה הכרונולוגית, שפלינוס בתקופה היא באמת התחלתי לצלם בדברים שאני מצלם עד היום, שזה נמצא בסוף דרך חברון, שסוף דרך חברון בירושלים זה גבול, זה גבול, כלומר, התחלה של בית לחם. ודימוי אחד שאני הראיתי לאלון, אני חושב שהפך להיות, שוב, הדימוי שמופיע בהזמנה, ועוד נראה אותו, הופך להיות סוג של איזה בסיס לתולדה של התערוכה הזו. נכון? ככה היה? כן, זה מה שהיה. אתה רוצה להגיד משהו על הכרונולוגיה הזו? מאוד מדויק מה שאתה תיארת, אין לי גרסה אחרת. מה שכן, אני חושב שבשלבים מאוד מוקדמים, הרעיון שלי היה שתתייחס כמובן לנושא של הריסות בתים, זאת אומרת, זה בעצם הדימוי של בית הרוס בוואדי חומוס, שידעתי שאני הולך, כמו שאני כבר כמה וכמה שנים מתעסק בעניין הזה של הריסות בתים בגדה הערבית, שזה משהו שיכנס לתוך הסיפור הזה של הקיר אמן, של התערוכה הזו, וההתייחסות שלי הייתה כאן באופן ספציפי לנושא של האדמה. ואז גם חשבתי על העניין של האדמה שלי, אדמת מוקשים, landmine, ותוך כדי שיטוט, אז באמת הגעתי לסרט הזה של תרצה אבן, שבאופן מאוד מאוד מקרי, אני חושב, הוא הוקרן בסינמטק כמה ימים אחרי זה, והצלחתי לראות אותו ככה בשבועות האחרונים שעוד הקרינו סרטים במרץ, ומשם תכף נתחיל להתגלגל. אוקיי,
כן, ואני אומר משהו חשוב ששכחתי לומר קודם, שבעצם קודם כל ככה הזמנת את תרצה אבן להציג, אבל מה שאני לא אמרתי שאני לא באמת האוצר של התערוכה לבסוף, זאת אומרת, נוצר פה איזשהו מהלך כזה שאנחנו משתפים פעולה, זאת אומרת, אלון בעצם, כשאני פניתי אליו, אז הוא הציע לי שאני אציג דימויים שלי, ואז בעצם היחסים הם לא בדיוק יחסים של עוצר ומציג ומציגה, אלא סוג של שיתוף פעולה שמחליטים על דברים יחד, גם הטקסט של התערוכה הוא טקסט משותף ולא טקסט של עוצרותי שאני כתבתי אותו. נראה לי נעבור לסיור הווירטואלי כדי לנסות להתרשם מה יש. אפשר לפתוח את המצגת. אז ראיתם בסיור וירטואלי את, נגיד את המקסימום שאפשר לראות עם סיור וירטואלי, כי מדובר על מבנה שעוד מעט אלון יסביר אותו, ונאמר שזו לא התערוכה האולטימטיבית כדי לצפות בה באופן וירטואלי. מבחינת מה שיש בתערוכה, בעצם אנחנו מציגים את המבנה שבנה פה בסדנאות, ובתוך המבנה יש דימוי אחד שלי, שהוא הדימוי של הבית הרוס ההפוך, ומצד שמאל אתם יכולים לראות פה יש דימוי נוסף שלי, שאחר כך נתעכב על הדימוי הזה גם, ומצד ימין ממול בעצם למבנה יש דימוי נוסף שלי, ובתוך המבנה מוקרן הסרט של תרצה אבן. אולי תסביר משהו על ה... אז הרעיון של המבנה המרחף הזה הוא בעצם מתייחס לשני עניינים, אפשר להגיד. אחד זה בעצם, אולי שזה זו הצורה הכמעט הכי בטוחה לבנות בית שהוא לא יארס, כי הוא בעצם לא נוגע באדמה, והוא מרחף עליה, זה בנקודת מבט פלסטינית. והעניין השני הוא בעצם התייחסות שלי, שאני חושב מגיעה הרבה בסרט של תרצה, לעניין שהניתוק של הבנייה הישראלית מהקרקע, כלומר אני חושב שהרבה מאוד יש פערים מאוד מאוד גדולים בין הדרך הבנייה האורגנית הפלסטינית שאנחנו מזהים אותה, שהיא כמובן הרבה מאוד שנים כאן, אבל גם בנייה דרך חדשה, ואיך שאנחנו כישראלים מתייחסים לאדמה, ואיך אנחנו בעצם לא צומחים ממנה, אלא מניחים את המבנים שלנו עליה, וזה משהו שהוא מאוד מאוד בוטה בנוף הישראלי, וזה בעצם שני כיוונים שהתאחדו למבנה אחד שרציתי לעסוק בהם, ואני חושב שהדימויים של גסטון מראים את זה מאוד יפה מהנקודת מבט הפלסטינית, איך המבנים שם מבנים ונהרסים, ואיך האדמה, לפעמים כאילו ההריסות ממש חיוויות באדמה באחד הדימויים, ו...
ואותה אדמה גם רואים אותה אולי בריחוף של בצילום בסרט של תרצה, שגם אליה יש התייחסות מאוד מעניינת, ותכף אנחנו ניכנס ונדבר על זה. אפשר לעבור לדימוי הבא. אמרתי קודם שהיה דימוי אחד שהוא היה סוג של דימוי מפתח ללידה של הדיאלוג שלי עם אלון, ואז בהמשך של אלון עם תרצה, זה בעצם הדימוי הזה, שגם כרונולוגית אני מצלם אותו כדימוי ראשון באותו עיסוק שלי באזור הזה של סוף דרך חברון, אבל רגע לפני שאני מגיע לדרך חברון, אני שומע שיש הריסת בתים בוואדי חומוס, ואני כאילו רואה את הדימויים משם, את הדיווחים, ומשהו עניין אותי בכמות, באותו יום נהרסו 12 בתים, אז פשוט החלטתי לנסוע לכפר, וצילמתי את הצילום הזה, ראשון, ונראה לי שאני לא צריך להסביר כמה המראה הספציפי הזה הוא נקרא לזה מושך או מעניין, ואני מציג אותו הפוך, כי זה שוב מתוך הדיאלוג עם אלון, כל העניין הזה של הריחוף, וממש בתוך השיחה שהייתה לנו בסטודיו, היה איזשהו שלב שתלו כמה מושגים שפשוט סובבתי ואמרתי לאלון, תראה מה קורה לדימוי הזה ברגע שהופכים אותו. אז בגלל זה החלטנו להציג אותו הפוך. ואני אומר שכרונולוגית זה מעניין שזה הצילום הראשון, כי בעצם אחרי שסיימתי לצלם שם בוואדי חומוס, אז הרגשתי שאני רוצה עוד משהו, כאילו לראות עוד משהו. הרבה מהצילום שלי הוא נולד בצורה הזו, שאני בעצם נוסע למקום שאני מגדיר אותו כמקום שאני רוצה להגיע אליו. וכשיצאתי מוואדי חומוס, כתבתי בווייז קבר רחל. כי נזכרתי שלא הייתי בקבר רחל הרבה שנים, וכדי להגיע לקבר רחל, בעצם מגיעים עד לסוף דרך חברון, ושם יש איזו הסתעפות ימינה, ומאותו רגע התחיל איזשהו דיאלוג שלי עם המקום המעניין הזה והלוהט הזה, שהוא באמת איזשהו צומת דרכים להרבה התרחשויות ולהרבה תנועה אנושית שקורית בעיקר בשעות הבוקר, כשאוכלוסייה פלסטינית נכנסת לישראל לעבוד. אפשר לעבור לדימוי הבא. זה דימוי נוסף מבית נוסף שנהרס בוואדי חומוס, ופה כבר להבדיל מהמבנה ההוא, אז יש השטחה טוטלית של השטח, של הטופוגרפיה. ובדימוי הבא, זה כבר צילום שצולם בסוף דרך חברון שם, שאחד הדברים שמעניינים אותי זה איזושהי בנייה יומיומית כמעט ארעית, משתנה, שהאוכלוסייה הפלסטינית שמגיעה לעבוד בישראל, שהם בונים באזור הזה כמקום שהות זמני עד שעולה הבוקר, כי הם מגיעים לשם בסביבות 4 הבוקר, והם בעצם שועים בכל מיני מקומות כמו שאתם יכולים לראות פה, הם ישנים שם עוד כמה שעות, אז אחד הדברים שאני מצלם שזה מבנים הרעים כאלו, וביחס, אפשר גם לעבור לדימוי הבא, ביחס גם לבית המרחף, למבנה המרחף ולשיח של אלון עם האדמה, אז המושג שהכי מוביל אותי מאז שאני מצלם שם, זה סוג של תלישות שאני מרגיש, זאת אומרת של איזושהי תלישות של גם של האוכלוסייה עצמה וגם של המבנים. הייתה לי שיחה עם בחור שעובד פה בארץ כבר 30 שנה, והוא כל יום עושה את הדרך מחברון ועובר במחסום
במחסום של, של בית לחם, ושאלתי אותו באיזשהו שלב אם הוא, אם הוא היה רוצה, זאת אומרת, הוא אמר לי, כל יום הוא מגיע לפה, ואמרתי לו, תגיד, היית רוצה לחיות פה, היית רוצה לחיות בירושלים? אז הוא אמר לי, אני חי פה, אני רק ישן בחברון. וזה רק חיזק לי את, את, את הגלות היומיומית שהאוכלוסייה הזאת בעצם חיה איתה, שבעצם כל יום הם עוזבים את המקום שלהם, את, את הבית, את, ה, את המרחב, את התרבות שלהם, ובעצם נכנסים למקום אחר, לעבוד, ואז חוזרים לישון בבית. אני חושב שנעבור עכשיו לטריילר, נראה את, את הטריילר של הסרט של תרצה, ואחר כך נראה לי שתרצה תדבר איתנו גם. אומרים שהזמן מרפא פצעים, ואני לא מרגישה שהוא מרפא פצעים. הוא מכסה אותם, אבל הוא לא מגליד אותם. הפצע נשאר, רק שמעליו נוצר איזשהו קרום, או איזשהו, או שמים איזה פלסטר, או משהו כזה. אבל הפצע נשאר, והאמירה הזאת שהזמן מרפא את הכל, אני לא מאמינה שהיא נכונה. מפחיד קצת? זה כמו הגיהנום של דנטה. אני יכולה להגיד כמה מילים פה, בעיקר רציתי לקשר את הסרט עם התמונת פתיחה, גם עם הנושאים שדיברתם עליהם, אבל אחד הדברים שמאוד מעניינים לי בדיאלוג בינינו, הוא שמבחינתי אדמה זה היה הדבר שנמצא למעלה. הסרט נקרא, כמו שראיתם בכותרת, הסרט נקרא Landmine, the other side of silence, ומבחינתי אחד הדגשים החשובים שהיו, שאני רציתי לבטא בסרט, היה the other side of silence, ואדמה כדבר שהוא, לא, שהוא סימפטומטי לשתיקה ולהשתקה, ולא נתתי לזה ביטוי ויזואלי כמו שגסטון עשה, אבל בעצם התמונה שאני ראיתי בעיניי הייתה שהעולם ההפוך, מה שמושתק זה מה שמאחורי או מתחת לקרקע. כך שהאדמה למעלה והבניין ההרוס מתחת אולי מבטא בצורה הכי מדויקת את הדבר שלא נאמר בסרט. והדבר נוסף שרציתי לבטא היה השינוי והאיראיות, שגם כן אני חושבת הדימויים שאתם ביחד מייצרים נוגעים בה בצורה כל כך עמוקה, וחלק מהאפקטים למשל זה שראיתם בסוף הטריילר, ובאופן כללי הנושא של הבניין שהשתנה ונהרס והושתק הוא אחד הנושאים המרכזיים של הסרט, זאת אומרת, ההיראיות של המוסד שאנחנו מתייחסים אליו כבית והזמניות שלו, והצד השני של זה, זה החוויה המאוד מיידית של הפלסטינים עם היראיות של מבנים. כך שהדיאלוג פה באמת נורא מעניין מבחינתי.
תרצה, היית רוצה אולי לתת עוד איזה כמה, איזשהו רקע נוסף על הסרט, אומר בעיקר כי הקהל לא ראה אותו. כן, נכון. קפצתי יותר מדי עמוק ממה. הסרט מדבר, הסרט הוא בעצם תוצר של קרוב ל-20 שנה של התעסקות שלי עם, עם בית ועם הנושא של ה, הכיבוש. אני התחלתי בעבודות שהיו הרבה יותר קרובות לאלו שאתם מייצרים כרגע עם, עם בתים הרוסים בפלסטין וליד בית לחם, עם סרט ש, שנקרא קיים על חורבנו, שהפקתי בשיתוף פעולה עם בוסמת אלון בשנות, בסוף שנות ה-90, ובעקבותיו נוצרו סדרה של עבודות שכל פעם התייחסו יותר ויותר החוצה למה שלא נמצא בתוך הפריים, מה שלא לא נכנס לתוך הסרט. והסרט האחרון, Landmine, הוא בעצם הדבר שלא נכנס לתוך הסרט בצורה היותר מוחלטת, והוא הבית שלי וסיפור העזיבה שלי את הארץ, שבעצם היה תולדה של העבודה שלי בפלסטין. כך שהסרט מפנה את המצלמה במקום אל הכבוש, חזרה אל הכובש, ואל הבית שבו אני גדלתי בו בשנות ה-60, וההרס בעיניי גם המוסרי וגם הפיזי של הבניין שהיו בו 9 משפחות, שכל אחת נוגעה או ננגעה על ידי הכיבוש בדרכה, בדרך אחרת, ובעצם החיים שם ביטאו את את הנזק שקורה גם לנו בעקבות המוקש שאנחנו מטמינים באדמה, זאת אומרת, הנזק המוסרי בעיקר של, של, של הגנה עצמית כביכול, שבעצם היא יותר הרס מאשר הגנה. הסרט מלווה את המשפחות בדרכן, בבניין כמעט לא נותרו אף אחד מהגברים שהיו שם כשגדלנו, ובין הסדקים של הסיפורים אנחנו, אני מקווה, מבינים את ההרס היותר מוחלט, שבסוף הסרט מקבל גם ביטוי חזותי דרך ההתקפה על עזה בשנות ב-2014, כך שהפרופורציות חוזרות למקום שבו שאני רואה אותן. שאלה, יש לי דרך לראות את הסרט, אני מקווה שהוא יגמור את כל הסיבוב הפסטיבלים שלו בעוד עוד מעט, דברים יתעכבו בגלל הווירוס, אבל אני מקווה שבשלב מסוים הוא יהיה פתוח לקהל עוד כמה חודשים. וכמובן כשאנחנו ניפתח לקהל, אתם מוזמנים לבוא לראות אצלנו את הארוחה. נחזור למצגת. מה שאני בחרתי להראות כאן הוא פריימים מהסרט של תרצה, שכשראיתי אותו הייתי ממש אחוז התרגשות מכל כך הרבה דברים, שזה ממש היה אירוע מאוד משמעותי. וכאן אנחנו בעצם רואים את זה פריים שהוא היה כמעט אקראי של קהילה של בדואים, שאני אפילו מכיר את המקום הזה בירושלים, וזה בעצם הקהילות שאני עובד איתן. אלה הקהילות שאני עובד איתן בשנים האחרונות, בעמותה שאני עובד, בעמותה במקום, ואלה הקהילות שבעצם הכי הרבה סובלות מהמדיניות ומהתכנון של ישראל, והערס והאיום על העברה וחפייה, הם מנת חלקם היומיומית. בעצם קהילות שרואים שהן פליטות, גורשו מישראל בשנות ה-50, וכרגע מחפשות עצמם, ורוב המבנים שאני בונה לאחרונה בתערוכות, הם בעצם מקבלים איזו השראה מהמבנים האלה שאנחנו רואים כאן, איזה מין שקס כאלה, צריפונים, שהם פחות או יותר כמעט כלום בין מזג האוויר להגנה על האדם, בעיקר איזשהו מהלך של פרטיות, אבל לא הרבה יותר מזה.
ובסרט רואים את ה... איזה, יש גם איזה תיאור סיסמוגרפי שמדבר על התנועה של הקרקע ועל ה... בעצם על היחס של, של הקרקע לכל בעצם תא קרקע הוא מושפע מהשכנים שלו, מהתאים מהשכנים שלו, ואני חושב שזה דימוי מאוד מאוד חזק שבעצם אנחנו לא יכולים להימנע להבין שמה שקורה לנו קשור למה שאנחנו עושים בתאי קרקע אחרים. וכאן זה בעצם האדמה, איך שהיא נראית, איך שהיא בעצם הופכת להיות לפעמים מסוכנת ומאיימת, וכל הסיפור כאן הוא בעצם המאבק על האדמה, הסכסוך על האדמה, וכל הנושא של התכנון שאני עסוק בו, זה מין כלי נשק, שדרכו ישראל מייצרת כיבוש של השטח, באמצעות בנייה מצד אחד והריסה מהצד השני. הלאה. וזה באמת אחד הדימויים שממש עברה לי צמרמורת, כי כבר לפני שראיתי הסרט ידעתי שמה שאני הולך לעשות זה לייצר איזשהו מבנה שהוא לא נוגע בקרקע, וכאן אנחנו רואים איזה מין סוג של סופרפוזיציה של המנזר בעמק המצלבה, על גבי החורבות של, נדמה לי זה סג'איה בעזה, ושמטוסי הקרב של צה"ל כבשו אותה. זה בעצם תמונה מהסרט שהיא מאוד מאוד חזקה. היה עוד דימוי שהוא מאוד חזק שמדבר על המוזיקאי עידו שנמצא שם, שרואים אותו גם בטריילר, שהוא מדבר על הקושי שלו עם כל מה שקורה בחוץ, ועל זה שהוא מרגיש שהוא נמצא במצור ולא יכול לצאת, וכל הרעש שיש סביבו בחוץ הוא משהו שגם בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד חזקה בסרט הזה. ויש שם עוד איזה עיסוק, אולי תרצה תדבר על זה אחר כך, של איזה מין כאילו התעסקות דו-ממדית בחזית של הבניין, משהו שגם בעצם קרה לנו כאן במבנה שבנינו, שגם שמה עשינו איזשהו מהלכים של חיתוך והצגה ופעירה של חלונות שמתייחסים לדימוי שנמצא בפנים. זהו, עד כאן. כן. תרצה, תרצי לומר לנו כמה דברים יחד עם הדימויים האלו שלך? אני רוצה אולי רק להסביר קצת יותר את הנושא של השתיקה, שנראה לי גם כן באמת מחבר בין העבודות שלכם לבין שלי. הסרט נקרא Landmine, The Other Side of Silence, וה-The Other Side of Silence זה ציטוט מתוך שיר של ג'ורג' אליוט, שמדברת על הטירוף שנמצא ב-The Other Side of Silence, ועל השתיקה של היום יום שבעצם מאפשרת לנו לחיות, זאת אומרת, היכולת שלנו ללכת לבנק ולעשות קניות ולהתקיים איכשהו, היא בעצם, זה האינטרפטציה הגסה של השיר, היא מאפשרת לנו לא לראות את הדבר שכל כך חשוף הרעש שנמצא בצד השני של השתיקה. ואחד הדברים שאני רציתי לעשות זה להראות את ה... לחשוף חריצים או חרכים שמאפשרים לנו לראות את מה שאנחנו לא נותנים לו ביטוי ביום-יום, ומה שהגנה עצמית חוסמת, גם ברמה הפסיכולוגית וגם ברמה הלאומית. ואני חושבת שהתמונות שאתם יצרתם והדימוי של המבנה שאין לו... שאין לו יציבות, בעצם מגלמים הרבה גם את השתיקה וגם את הרעש, גם את כאילו, מה
חודר דרך החרכים של האדמה, באופן מאוד דומה למה שהסרט מנסה להציג. והדימוי, הדימוי הזה של The Other Side of Silence הוא גם האופן שבו אני מבינה את עידו, שחי בדירה שבה אני גדלתי. היום הוא היה ילד בבניין כשאני גדלתי בו, גר קומה מעלינו, והיום הוא גר בדירה שלנו. והחיים שלו, כמו שאתה אומר, הם כמו של אדם במצור. הוא לא מסוגל לצאת ולהיחשף לעולם בגלל שהרעש והעומס של החיים בחוץ הם כמעט יותר מדי בלתי נסבלים, והוא פשוט יושב אצלי בבית ומייצר מוזיקה שמתארת את העולם שבו הוא חי. היצירות קוראים להם גיהנום שמות שכאילו לוקחים את הנושאים האלה ומעצימים אותם למקום מאוד מאוד רגשי ומאוד, שוב, לא מבוטא ביום-יום שלנו אולי. אז זה עידו אצלי בחדר מייצר. וזה סדרה של עבודות של מיטל אופר, שהיא גם כן נכדה של אחת הדיירות בבניין, והיא אומנית של חיתוך, וביקשנו ממנה שתייצר את הפסאד של הבניין כחיתוך, וכמו שאמרת, יש משהו בהיפוך, בסילואטה, מה בפנים ומה בחוץ, מה שחור ומה לבן, שמאוד מהדהד את המבנה שאתם יצרתם, ואת התמונות כחלונות, מה שנהדר מבחינת קרקע. אז במהלך הסרט הסילואטה הזאת נבנית תוך כדי שהיא מספרת על ההרג והרצח אצלה במשפחה. וזה הדימוי האחרון, הוא של המקלט בבית, והנושא של מקלט באופן כללי הוא גם כן חלק מאוד אינטגרלי מהנושא של הסרט, ומה מאפשר מקלט ומה לא מאפשר מקלט, ואולי האילוזיה אותו רעיון של הנושא של הגנה עצמית, זאת אומרת המקלט שמקלט לא מאפשר. אני רוצה להגיד עוד איזשהו משהו גם ככה שקרה שאולי עדיין עוד קורה תהליך עבודה, באמת, איך שאלון קודם תיאר, גם תרצה, כל מיני דברים שפתאום גילינו, זאת אומרת, הדברים שאנחנו מגלים של הסרט של תרצה, שמהדהדים עם הדימוי הזה של הבית ההפוך, והדבר הזה יותר בתהליך עבודה עם אנשים, כאילו, שאנחנו מכירים, אבל אנחנו לא מכירים המון זמן בכל אופן, ומאוד מעניין המקומות המקריים, המקומות שהשפענו את זה, בעיקר כאילו אלון, כאילו אני ואלון, כאילו אחד על השני, ונגיד במקרה שלי, החומרים עצמם, כאילו ההדפסות, ששוב, קשה לראות את זה באופן כזה, אבל מתישהו תהיה אפשרות להגיע לראות את הארוחה, אז את ההדפסות הדפסתי על נייר הכי פשוט, נייר סקיט מיוחד. את הארוחה הכי זולה שלי, זה עלה 40 שקלים. והחומר הזמני הזה, והדק הזה, הוא מדבר עם חומרים שרואים בסרט, עם חומרים שאלון רגיל גם לראות במסגרת העבודה שלו וגם במסגרת האומנות שלו. ודבר נוסף, מבחינת המושגים גם, שוב, ההדהוד הזה, אז כשדיברת קודם על הסיילנס, על השקט, אז אחד הדברים שמבחינתי הם מצמררים, כשאני מצלם בדרך חברון, זה שבסביבות 7 בבוקר המקום מתרוקן לגמרי. עד 7 בבוקר יש שם פשוט המולת אנשים. ואז פשוט לאט לאט נהיה שקט טוטלי. וכל מה שאני מצלם שם הוא בעצם ההתרוקנות. זאת אומרת, אני ממש מצלם את ההתרוקנות, אני מצלם את מה שיש אחרי אותן התרחשויות ומה מה שאנשים שלא משאירים, או המבנים האלה שראים. והמושג הזה של ההתרוקנות עם הסיילנס, שוב, זה דברים
תהדו והבנתי אותם במהלך העבודה. ודבר האחרון שאני יכול להגיד את זה, שבאותן שעות, בשבע בבוקר, פלוס מינוס, אז הבודדים שנשארים שם הם, הם כאלה שלא מצאו עבודה, שבעצם חוזרים חזרה, חזרה לבית לחם או לחברון או לכל מקום אחר מאזור, שהם בעצם עושים את כל הדרך חזרה, וזה בודדים כאלה, נגיד את זה, זה 10, 15, ואני רואה אותם הולכים שוב חזרה, חוזרים למחסום, וכל זה קורה בתוך שקט מאוד גדול. אתם רוצים שנפתח בשלב הזה לשאלות? כן, כן, אני אומר לי שכן. אז מוזמנים, חברים, מוזמנים, תוכלו לפתוח את המיקרופון, או לכתוב לחילופין, ואני אקריא לאלון וגסטון, מה שנוח לכם. שאלות, מחשבות, תגובות ממה שראיתם ושמעתם. אני יכולה לשאול שאלה את אלון אולי. יש משהו בקלישות של הבניין המרחף שממש נוגע לי מאוד בצורה נורא חריפה, ואולי אם תוכל לדבר קצת יותר על הריחוף. כמו שאמרתי קודם, בעצם יש לזה שתי פנים, ואני חושב שהמקום שאתם נמצאים פה, האדמה הזאת, היא בוערת, ובשביל להצליח ולשרוד בה, אולי צריך להתרומם מעליה ולנסות ולמצוא מקום יותר בטוח, אבל עדיין ביחס אליה. כתבתי, כשהזמנתי את האנשים דרך הפייסבוק, אז כתבתי פוסט שסיפר על הערים הסלויות מן העין של איטלו קלבינו, שהוא מדבר שם על עיר שלא נוגעת בקרקע, פאוצ'י, והוא אומר שבעצם ההשרות על האנשים שגרים שם, יש שלוש השרות, שהם שונאים את האדמה, שהם דואגים לה ובעצם לא רוצים לגעת בה, או שהם אוהבים אותה כפי שהייתה לפני בועם. ואני חושב שיש לזה משהו מאוד מאוד נכון שמתייחס לנרטיב שלנו כאן, עם הקשר לאדמה והאהבה, שנאה והמחשבות על איך היא הייתה לפני בועמנו, ו... תודה רבה. תודה רבה, היה מרתק ומרגש מאוד לראות שתערוכות עדיין קורות. אני יודעת כמה אנרגיות וכוח היה צריך כדי להפיק את הדבר הזה, זה ממש לא מובן מאליו. ואני מקווה מאוד שבקרוב תוכלו להגיע כל הקהל המקסים שהצטרף אלינו היום, ועוד לראות את הארוחה ולחוות אותה באופן פיזי. אז אלון, גסטון ותרצה, תודה רבה רבה. תודה לך. ערב טוב.